כמעט צהריים טובים. היום התכנסנו פה להרצאה שמחולקת לשני נושאים שהם לא קשורים אחד לשני. אז אם מישהו בא בעיקר בשביל החלק הראשון, אני לא אעלב אם פתאום לקראת החלק השני הוא יעזוב, זה בסדר. זאת הרצאה שהעברתי אצלי בקבוצה, סביבות אוגוסט נראה לי, קצת אחרי שג'אווה 7 יצא באופן רשמי, ואני כאילו חיכיתי שמישהו יעדכן, יגיד על זה משהו, וכשראיתי שזה לא קורה, אז הרמתי את הכפפה והכנתי את המצגת הקצרה הזאת, ועכשיו בעזרת האדיבה של קרן, עכשיו זה בפורום הגדול יותר. שימו לב שזה לא סתם new features, זה interesting new features, ו-interesting זה מה שמעניין אותי. אני מקווה שזה גם דברים שיעניינו אתכם. קצת על ההיסטוריה. אי שם לפני 15 שנה התחילה ג'אווה. בשנים הראשונות הגרסאות התקדמו בקצב די יפה, משהו כמו כל איזה שנה וחצי בממוצע, ואנחנו פתאום פה באיזושהי ישורת שהם קצת נתקעו. מה לעשות? הקהילה של מפתחי ג'אווה גדלה, פנו להם עם הרבה בקשות, בדרך כמובן גם עניינים קצת פוליטיים, שסאן נקנו על ידי אורקל, הרבה סיפורים. בקיצור, כמה שנים טובות לא ראינו עדכון משמעותי לג'אווה, והנה עכשיו סוף סוף הוא הגיע. החדשות הטובות זה שהגרסה הבאה מתוכננת להיות בקצב קצת יותר גבוה, ולכלול דברים שבסוף לא נכנסו לגרסה הזאת, כי הם לא רצו לדחות את הדדליין ורצו לתקתק עניינים. אז במבט כללי על חלק מהחידושים שמגיעים בגרסה הזאת, זה דברים שיכול להיות שמעניינים, אני נותן אותם פה כרגע בגדר טעימה, מי שרוצה יכול לחקור עוד אחר כך באינטרנט. כמה אנשים היו פה בהרצאה של Node.js? אוקיי, אז מי שהיה כבר מכיר, אני אגיד פה בחצי מילה למי שלא היה, זה מנוע שיושב בצד סרבר, לא קשור לבראוזר, ויודע להריץ קוד JavaScript. ועכשיו יכול לעשות לצורך העניין chat client או כל מיני דברים. הקטע של JavaScript, בניגוד לג'אווה, שהיא שפה דינמית. ועכשיו ב-JDK 7 יש תמיכה הרבה יותר טובה, אם מישהו רוצה לכתוב מנוע בסגנון Node.js שידע להריץ JavaScript, המשחק הזה בין variables שהם dynamically type נעשה יותר קל. אז מילת הקוד פה, אם אתם רוצים לחפש בגוגל, זה invoke dynamic. הקטע של מקביליות. הפקאג' הזה קיים כבר מגרסה Java 1.5, כלומר זה משהו ותיק, אבל נתנו פה פוש, והרבה דברים שעד היום היה צריך לעשות ידנית, עכשיו מגיעים בצורה קצת יותר built-in. בסופו של דבר על כל דסקטופ כיום יש 2 ליבות, 4 ליבות, אז הדברים האלה מתבקשים. שדרגו בדרך גם טעינת מחלקות, שיפורים לכל מיני חבילות שנמצאות, שהצטרפו בדרך, כמו JAXB שהצטרפה בג'אווה 1.6 והפכה להיות חלק אינטגרלי, אז התקנו את הגרסה שלה, תמיכה יותר טובה ביוניקוד. חבילות נוספות שקשורות להצפנה, גרפיקה, מוזיקה, אני לא יודע עד כמה זה מעניין אותנו פה בתור כותבי תוכנות עסקיות, אבל טוב לדעת, אולי סווינג איכשהו קצת רלוונטי. אז סווינג זה כבר לא מה שהיה פעם, אם אתם רגילים לחשוב על הלוק אנד פיל הזה, אז בין היתר עשו עבודה וגרמו לזה לראות קצת יותר מודרני. אני באופן אישי, כן, מעדיף להימנע. כן. אוקיי, אז זה היה ככה בכמה מילים על דברים שפחות עניינו אותי. הדברים עכשיו שיותר מעניינים אותי, למשל הפקאג' של ה-IO, פקאג' ותיק שיודע לטפל בקבצים, רק מה, טיפה היה פרימיטיבי, לא מתוחכם מדי, סבל מכל מיני בעיות. למשל, אם אתם רוצים להעביר קובץ, אין דרך ישירה לעשות את זה. צריך להעתיק אותו ואז למחוק את הישן, שאם מעבירים קובץ בין 2 ספריות על אותו דיסק קשיח, זה ממש מטופש לבצע פעולת העתקה, במקום רק לשנות את הרישום שלו. תמיכה בפייל סיסטם ספציפיים, אוקיי? בווינדוס זה אולי פחות נפוץ, אבל בלינוקס ויוניקס יש סימבוליקס לינק,
הפקאג' הזה לא כל כך תמך בהם. היה קשה לעשות מעקב אחרי שינויים. אם אני רוצה, הדוגמה שלי קופצת פה מהחיים היומיומיים, אני לא רוצה לשנות, אני לא רוצה לרסטרט שרת רק כדי להעלות את רמת הלוגינג, אוקיי? היה יכול להיות לי נחמד אם הייתי יכול בקובץ פרופרטיז ששולט על הלוגר, משנה כרגע מרמת error לרמת דיבאג, ושעון זה פליי זה יעבוד. כדי לתמוך בדבר כזה, הלוגר צריך כל הזמן להקשיב לקובץ הזה. לא הייתה דרך ישירה לעשות את זה, וככה כדי להוסיף קצפת על כל העניין הזה, כל הדברים שהיו עד עכשיו, אם היו איתם בעיות, זרקו אקספשן כללי שנקרא IO exception. השינוי הוא כל כך רדיקלי בג'אווה 1.7 שזה פשוט פקאג' חדש, בניגוד נגיד לקונקורנסי שזה פקאג' ותיק שפשוט הרחיבו אותו, כאן החליטו ממש להתחיל מאפס, תמיכה טבעית יותר במערכות הפעלה, סוף סוף יש מחלקת שירות, אוקיי? כמו שיש מחלקת שירות נגיד כדי למיין מערכים, raise נקודה סורט, אז גם עכשיו אפשר לעבוד עם לבצע פעולות על קבצים בדרך הזאת. כאמור, תמיכה בסימבוליק סטרינג, דברים כאלה, דברים שעד היום היינו צריכים לכתוב בעצמנו, עכשיו מקבלים אותם על חשבון הבית, כמו למשל פייל ויזיטור שמאפשר עכשיו לקחת ספרייה ולהתחיל לחרוש על מה שנמצא מתחתיה, Watch Service, מה שדיברתי, אם אני רוצה להקשיב לספרייה, ואקספשנים שהם קצת יותר ספציפיים, שנדע מה בדיוק השתבש. איזה שתי דוגמאות ככה, מה למשל אפשר לעשות. אז הנה הגדרה של, רואים את זה טוב? כן? איטרטור על קבצים, על ספרייה, אני מגדיר, הנה מחלקת שירות פייל, מקבל סטרים של קבצים ממנה על פולדר מסוים לפי פילטר, ועכשיו פשוט for each עובר על כל מה שבפנים, או הדוגמה של להאזין לספרייה, מגדיר שירות ההאזנה, מקבל פה איזשהו מהפקטורי Watcher Defaulty, כמובן שאם רוצים אפשר להגדיר משהו אחר, ואני מבקש להירשם לשינויים של האם נוצר קובץ, האם השתנה קובץ, האם נמחק קובץ. זה עבודת הקדמה, ועכשיו העבודה עצמה, בעיקר השורה הזאת, Watcher Take, וזה פעולה עכשיו שהיא סוג של sleep, זאת אומרת אם לא קורה כלום, הדבר הזה ממתין, ברגע שפתאום יש פה עכשיו איזשהו איבנט, אז הפלואו ימשיך, ואם נגיד מישהו בפייל סיסטם פתאום העתיק 3 קבצים, אחד מהם חדש לספרייה, אבל 2 דורסים קבצים קיימים, אז יש לי עכשיו הרמה של איבנטים שאני יכול לעבור עליהם. האם זה קובץ חדש, האם זה קובץ שדרסו אותו והוא בעצם השתנה. שאלות עד כאן? והחלק הכי חביב עליי, מה שהם קראו לו פרויקט קוין, שזה אגב איזשהו משחק מילים, קוין בתור שמעצם הכוונה היא לכסף קטן, מטבע, אבל זה גם בתור פועל להמציא מילה חדשה, גם בעברית לפעמים אומרים מטבע לשון, אז הרעיון שלהם היה שהם עשו פה שינויים קטנים לשפה. כשהמטרה הכללית, לא רק של זה אגב, של כל מה שראינו עד עכשיו, לשפר את הפרודוקטיביות שלנו בעיקר כמפתחים. אוקיי, רוב הדברים שהראיתי פה פחות רלוונטיים אחרי שהקוד כבר מקומפל ורץ, הם עוזרים לנו בעיקר בזמן הכתיבה, מיועדים לזה שנכתוב קוד יעיל יותר, בצורה קריאה יותר, עקבית, לשפר פרודוקטיביות. אז שיפור סמנטי קטן למשל, קצת כאה, אבל אני מגדיר אינטג'ר, עד היום הייתי יכול להגדיר אותו בדצימלי או באקסדצימלי, אני עכשיו יכול להגדיר אותו בתור בינארי, לא יודע אם זה מעניין מישהו, אבל טוב לדעת אם אני רוצה, כאילו אני באופן אישי לא יצא לי להתקל בזה, אבל אם יש מישהו שכן מתעסק עם זה וצריך לעשות מאסק לפי איזשהו פילטר, אז נוח לראות בדיוק מה הביט הדלוק. ג'נריקס, וכל הדוגמאות מפה ואילך, זה דוגמאות מקוד אמיתי שאני ניסיתי אצלי, הפרויקט שעבדתי עליו עד לפני חודש-חודשיים בערך נקרא UM Mashup, טכנולוגיית דשבורד שמיועדת להציג קומפוננטות שעכשיו הביזנס עצמו מציג. בערך שג'אווה 7 יצא, החלטתי שאני משחק עם הדברים ובודק שהם עובדים. אז פה יש איזשהו map מורכב שממפה בין סטרינגים
לליסט של קומפוננטות. עד היום הייתי צריך את הג'נריקס לעשות פעמיים, גם בהצהרה הכללית וגם באינישיאליזציה הספציפית. הגדרתי map באופן כללי, ועכשיו אני מתחיל אותו ספציפית ל-HashMap, הייתי צריך להגדיר פעמיים את הג'נריקס. עכשיו אפשר להסתפק רק בהצהרה הראשונה, השנייה מן הסתם מובנת מאליה. Try with resources. אם אני רוצה לקרוא מאיזשהו סוקט של תקשורת, אני רוצה להתעסק עם קבצים, כמו שדיברנו, ריסורסים שאני פותח, מתעסק, סוגר, הקוד הנאיבי, אני פה, זה איזושהי דוגמה של משהו שמועתק מימין לשמאל, output stream ו-input stream, אז הקוד הנאיבי כביכול זה אוקיי, אני מגדיר את שניהם, ואז עושה איתם איזשהם פעולות של read ו-write. למה זה נאיבי? כי עלולות להיות פה בעיות, וכדאי את כל העסק הזה לשים ב-try catch. האמת שלא שמתי פה catch, כי יכול להיות שבמקרה הספציפי הזה לא אכפת לי ש-exception שנזרק פה יזרק הלאה, אבל גם אם אני לא תופס אותו בעצמי, אלא זורק אותו הלאה, אני לפחות צריך להיות מסודר ולנקות אחריי, ובין אם הקוד הצליח ובין אם לא, finally, לנסות לסגור את הריסורסים. האם זה מספיק טוב? התשובה היא לא. למה? כי גם פעולת הסגירה עלולה להיכשל. ואם אני אחזור רגע אחורה, אם כאן הסגירה הזאת משום מה לא תצליח, אוקיי? והרבה פעמים זה קורה, כי אם הגעתי לפה, כי בכלל לא הצלחתי ליצור את האובייקט, או לא הצלחתי לכתוב אליו, פתאום יש איזשהו, הצלחתי ליצור אותו, אבל אני לא מצליח לכתוב אליו, כי יש איזושהי בעיה, יש סיכוי לא רע, צרות בעוד בצרורות, שאני גם לא אצליח לסגור אותו. ואם פה ירוץ אקספשן, אז את האינפוט סטרים אני לא אגיע לסגור אותו. אז נהיה פה מין מצב של try בתוך הפיינלי, ופה אני עכשיו כן תופס את זה ספציפית, כדי לא לערבב בין הקאצ'ים. ומעכשיו, הרבה יותר פשוט. אני מתרכז בקוד הביזנסי שלי, אוקיי? שתי השורות העיקריות שמעניינות פה זה ה-write וה-read, ומה שמשתנה זה ש-try מקבל עכשיו סוגריים, ויודע לקבל ריסורסים שאמורים להיסגר. אז את ההתחול שלהם, אני בעצם שם פה בסוגריים, והוא כבר מבין מהמבנה הזה מהסינטקס הזה, שבסוף הוא צריך לטפל בהם. אז שימו לב, אין פה catch, אין פה finally. try עד עכשיו לא קיבל סוגריים עגולים. לא, אבל try, אני יכול לפתוח שם כל דבר שאני רוצה? אוקיי. מה שצריך להיות פה זה משהו שמממש אינטרפייס שנקרא auto-closable. אוקיי? כדי שהוא ידע לקרוא ל-close על הדבר הזה. עוד פעם? כן, הם הוסיפו סופר אינטרפייס, היה כבר קיים אינטרפייס שנקרא closable, הם הוסיפו לו אינטרפייס מעליו שנקרא auto-closable, כדי שהדברים האלה באמת תקבלו אותם. ובעניין השגיאות שעלולות להיות פה מקוננות, אוקיי, ההצהרות בצרורות, אז כרגע אם פה ירוץ exception, האובייקט של exception השתנה והוא יודע עכשיו לסחוב על הגב שלו אקספשנים אחרים שנגרמו לפניו. אז מתוך האובייקט הזה אפשר לקבל gets oppressed, את האקספשנים שנדחפו הצידה בדרך. אם אנחנו כבר ב-try ו-catch, אז multi-catch. אם למישהו יצא להתעסק עם XML'ים, להתעסק עם reflection, כל מיני דברים שהרבה דברים יכולים להשתבש בהם. דרך אחת זה להגיד, טוב, בוא נתפוס exception באופן כללי, אבל זה לא בריא, כי יכול להיות שיש exceptionים ספציפיים כמו, לא יודע, פתאום number format exception, או משהו שלא קשור פה לבעיה הזאת, שאני לא רוצה לערבב אותה בקוד, ואז אני צריך עכשיו להתחיל לכתוב exceptionים, catch statements בנפרד. אז שוב, גם את זה עכשיו חסכו לנו, פחות קוד. ה-catch עכשיו מקבל את הסימן O בין האקספשנים. או אחד, כן.
זאת אומרת, אם הגיע האקספשן הזה או זה או זה, עכשיו תעשה משהו, ואפשר אגב לשלב. זאת אומרת, אני עדיין, יכול להיות במקרה הזה שהיו לי 3 קאצ'ים, יכול להיות שעל 2 מתוכם אני רוצה לעשות פעולה משותפת, אבל השלישי באמת בנפרד, אז אין בעיה, אני אשאר עם 2 קאצ'ים, שאני אעשה או על 2 הראשונים, והשלישי באמת יהיה עצמאי. לא הבנתי למה זה שמימשת האקספשן משלך. רק באקספשן שלי יש איזושהי מתודה get my... עשית אקסטנד או לאקספשן או לרנטיים אקספשן? לא. שהשאלה זה יעבוד עם הקטע הזה? כן. כל עוד זה סוג של אקספשן, היות וזה אינסטנס של אקספשן, אין שום בעיה. והחביב עליי ביותר, הדבר הזה התבקש לראשונה ב-JCP, לא יודע, משהו מהוועדות שמחליטות על מה צריך לעשות ומתי, במילניום הקודם בערך. לא, באמת, משהו כמו שנה אחרי שג'אווה יצא, מישהו כבר שאל רגע למה אפשר לעשות סוויץ' על סטרינג, וזה נגרר עד היום, והנה זה סוף סוף כאן. במאמר מוסגר, אם זה מעניין מישהו, המימוש שהם עשו, כשהקוד הזה, כן, רגע, זה מה שהיה לנו לפני זה, הייתי צריך להתחיל לעשות equal, ועכשיו אפשר לעשות פשוט switch case, במקום הרמה של if-else'ים. מאחורי הקלעים הם מממשים if-else. הם עושים על הסטרינגים שאני עושה להם switch, הם עושים איזשהו אשקוד, ואז בודקים אותו שהוא לא בטעות, קיבלנו 2 אשקודים דומים. יש להם איזשהו מימוש נחמד, הם הגיעו למסקנה סוף סוף שהביצועים של זה הם סבירים. יוצאים גם מנקודת הנחה שכמה קייסים כבר יופיעו פה, אוקיי? לא יודע, מישהו עשה לי אינפוט על חודשים, אז יהיה לי עכשיו סוויץ' לינואר, פברואר, מרץ עד דצמבר, אוקיי? מן הסתם לא היו פה קייסים עכשיו בעשרות, למרות שאני חושב שגם את זה הם בדקו והביצועים הם טובים. מה זה? זה כמו שסוויץ' קייס עובד, זאת אומרת, אתה יכול לשים כמה קייסים בו זמנית ולתת להם, ועם ברייקים ביניהם, וכמו שסוויץ' קייס עובד, פשוט עכשיו הוא מקבל גם סטרינגים ולא רק... אם? מה, אתה רוצה לתת לו variable? אני חושב שאתה יכול, סטרינגים גם ככה, בדרך כלל כשהם קצרים, ג'אווה ממפה אותם לאיזשהו מקום בזיכרון, אז לא אמורה להיות בעיה עם זה. אז אם עד היום היה לנו אינטג'ר ואינם, עכשיו גם סטרינג. הדבר הזה זה major release, אוקיי? אשכרה קפצנו גרסה. אם תקמפלו את הקוד עם Java 1.7, אבל תנסו להריץ אותו על גרסה מוקדמת יותר, תקבלו שגיאה שהדבר הזה לא מוכר. כמובן שהפוך אפשר, אין בעיה שסרבר עם Java 1.7 יריץ קוד שקומפל ב-1.6, 1.5, התאימות אחורה היא מובנת מאליה. אני באופן אישי משתמש באקליפס, כן, אני מהדת הזאת. היות והגרסה האחרונה של אקליפס יצאה טיפה לפני שהם הכריזו על Java 7 ב7 לשביעי, אז הגרסה האחרונה היא כביכול בגרסת בטא, למרות שתכלס היא עובדת יופי. אני סתם בשביל ככה להיות רגוע, הורדתי את אחד מהנייטליז שלהם, והוא את כל הקונסטרקטים שהראיתי מקודם מזהה בעצמו, יודע אם אני רוצה לעשות re-engineering לקוד, את כל הדברים האלה הוא מזהה, מציע בעצמו, הוא יכול לתת warnings אם אתם רוצים. מה זה? ההרצאה הזאת מאוגוסט, אז לא התקנתי פה את השקפים, זה נכון לאוגוסט. IntelliJ, גרסה 10.5 מצהירה שהיא תומכת בזה, גם 10.5 אגב יצא לפני השביעי לשביעי, אז כל עוד Java לא יצא רשמית, אני לא יודע איך הם יכולים להגיד שהם תומכים, בראייתי זה היה אמור להיות כמו אקליפס, להגיד שהתמיכה היא בטא, אבל הם טוענים שזה תמיכה מלאה כבר פה. GWT, תוכנה שדיברתי עליה, חלק נכבד מהקוד שלה רץ בקליינט סייד, אוקיי? זה דרך בראוזר, ונעזרים ב-GWT כדי להזיז קומפוננטות. ו-GWT, למי שלא מכיר, זה משהו שמאפשר לי לכתוב קוד
שרץ בקליינט סייד, כלומר JavaScript בעצם, אבל לכתוב אותו ב-Java. והוא, הקומפיילר שכתבו החבר'ה בגוגל, לוקח קוד Java והופך אותו ל-JavaScript. זאת אומרת, מבצעים פה פעולת קומפילציה, זאת אומרת, גם הקומפיילר הזה אמור עכשיו לזהות את המבנים של השפה, וכרגע אין תמיכה, וגם לא הצלחתי למצוא בפורומים שלהם מתי הם מתכננים לעשות את זה, אני מאמין שזה יגיע מתישהו, ולכן הדוגמה הזאת, שזה איזשהו פקטורי שרץ בבראוזר, אוקיי? הדבר הזה אני כותב בג'אווה, אבל מתרגם ל-JavaScript, אקליפס, לא היה לו מושג שאני כותב GWT, הוא מבחינתו חושב שאני כותב Java, אז הוא נתן לי לכתוב את הדבר הזה. כשבאתי לקמפל, GWT צעק שהוא לא מבין מה אני רוצה ממנו. אז זה נראה טוב ב-IDE, ואז נפלתי בבואי לבנות את התוכנה. עד כאן חלק א'.